טוב לכם, ברוכים הבאים לעוד מהדורה של יומן אקדמיה, תוכנית שמביאה לכם בכל יום ב-10 בלילה את חדשות האקדמיה. הערב נשאל מהן החלופות האפשריות לאנרגיה מנפט, אנחנו לא מתכוונים דווקא לגרעין. נשמע על מחקר שבחן את מערכת היחסים בין ילד מחונן לאחיו, וגם על הספר לטייל עם התנ"ך, מחבר את הספר גליה דורון, תהיה כאן. כל זאת ועוד, אחרי האות. אנחנו אל הנושא הראשון שלנו, פרופסור אורי מרינוב, מי שהיה המנכ״ל הראשון של המשרד לאיכות הסביבה, קורא לממשלה לפעול ליצירת מקורות אנרגיה מהשמש, מהרוח וגם ממימן. שלום לך פרופסור מרינוב, כיום מרצה בחוג לניהול משאבי טבע וסביבה באוניברסיטת חיפה. שלום. אז אנחנו אומרים על נטישה, שצריך לנטוש את הנפט כמקור אנרגיה ראשי. קודם כל למה? למה להתנתק מהנפט? המצב של העולם מזכיר לי את אותו אדם שקפץ מגורי שחקים וששואלים אותו בדרך מה קורה, אומר בינתיים בסדר. המצב של העולם הולך ומתדרדר. אנחנו בסיטואציה של התחממות, של שינויים באקלים כדור הארץ, וזאת הפעם הראשונה למעשה בהיסטוריה של המין האנושי שממש יש איום על המשך קיומו של המין האנושי כפי שאנחנו מכירים אותו. ככה. בדיוק כך, כן. לבד מהפצצה הגרעינית זה האיום היחידי שקיים. ועכשיו השאלה, מה אנחנו עושים בשביל זה? הסיבה העיקרית לאיום הזה זה אלה גזי החממה, העיקרי שבהם זה ה-CO2, דו תחמות הפחמן, שהוא נפלט בשריפה של כל דלק פחממני, בין שזה פחם, נפט או גז. ולכן חובה לנטוש את כלכלת הנפט. יש גם סיבות אחרות. כן. לנו כלישראלים בוודאי יש סיבות אנחנו אחרות. אנחנו שומעים אותם כל יום בחדשות, נכון, וגם מרגישים אותם בכיס. כן, כן. כל מה שקורה היום עם איראן, תאר לך מה היה המצב, לולא איראן הייתה מחזיקה בעתודות נפט. כן. לנטוש את כלכלת הנפט ולעבור לכלכלת, אני קורא לכלכלת מימן, אבל לאנרגיות חלופיות. כן, אז לפני שנדבר על החלופיות שאתה, על החלופות והאנרגיות החלופיות שאתה מציע, בוא נדבר רגע על הגרעין. למה לא גרעין בעצם? תראה, בגרעין אין פליטה של CO2, אבל יש בו כל כך הרבה דברים נוראים אחרים. קודם כל, בטכנולוגיית הגרעין אנחנו מייצרים פסולת גרעינית, פסולת רעילה שתהיה איתנו לעשרות אלפי שנים. עכשיו, כשאנחנו מדברים על פיתוח בר קיימה, וכל אחד היום בעולם יודע מה זה פיתוח, לא יודע אם יודע, אבל מדבר על פיתוח בר קיימה, איך אנחנו יכולים לעשות את זה אם אנחנו משאירים פסולת רעילה לעשרות אלפי שנים? הטכנולוגיה עצמה, חוץ מאשר בצרפת ואולי קצת ביפן, היא נכשלה. היא נכשלה מבחינה כלכלית. בתחילת שנות ה-50 אמרו שהאנרגיה הגרעינית תהיה כל כך זולה שהיא תסופק חינם. היום היא הכי יקרה. יש באנרגיה הגרעינית סכנות לא רק בפסולת, אלא גם בעצם הפעלה שלה. Okay. אני עבדתי פעם, יעצתי פעם לרשות עמק טנסי בארצות הברית, שהיו לה, צריכים להיות לה שבעה קורים גרעיניים, סגרו את כולם. או שלא השלימו אותם או שסגרו אותם. אוקיי, okay. אז מה כן? שמש, okay. רוח? קודם כל שמש. כן, ברור, שמש מפיקה את כל האנרגיה שהעולם צריך ב-20 דקות. השאלה היא רק איך משתמשים בה, איך הופכים אותה לאנרגיה זמינה. הבעיה... ולמה לא עשו את זה עד היום? לא עשו את זה עד היום מכיוון שהנפט היה כל כך זול וזמין. אבל אנחנו הגענו עם הנפט מעבר לנושא החממה, הגענו עם הנפט ברוב המכריע של המדינות המפיקות לשיא של ההפקה. הנפט לא אומר לי, עומד להיגמר בימים, בשנים הקרובות, אבל הגענו כבר מעבר לשיא ההפקה. הנפט היה זול, הוא היה זמין, אפשר לצבור אותו, אפשר לשנע אותו. בשמש הבעיה הרבה יותר מסובכת. הבעיה העיקרית... סליחה? אין ברירה היום וצריך לעבור לשמש? אין ברירה, אין ברירה, פשוט אין ברירה. עכשיו, השמש היא קשה לצבור אותה. איך צוברים שמש? יש מדינות שיש בה שמש, יש מדינות שאין שמש, בלילה, ביום, בחורף, בקיץ. המימן הוא הפתרון. כי... מימן אפשר לייצר ממים. מים יש לנו בשפע. צריך להשתמש באנרגיה חלופית, כלומר באנרגיית השמש, ובאנרגיית השמש אני כולל גם רוח וגם דברים אחרים. לפרק את המים, ליצור מימן שאותו אפשר לשנע, אפשר לצבור,
אפשר לשרוף אותו, ומה יוצא בשריפה? מים. ועלות? אוקיי, אז עכשיו נשאר נושא העלות. אז אתה יודע, הכל שאלה של רצון, וכמה אתה מוכן להשקיע במחקר או פיתוח. ליצור חשמל מרוח ירד מ-40-50 סנט לקילוואט ל-3-4-5 סנט לקילוואט בעשור האחרון. כלומר, הכל שאלה של מדיניות ושל רצון להשקיע במחקר ופיתוח. אבל אתה באמת מפנה עכשיו קריאה לממשלה לעבור לשיטה הזאת, לשיטת האנרגיה הזאת. אתה היית מנכ״ל משרד ממשלתי, אתה יודע איפה הדברים עומדים. אתה חושב שזה ריאלי? זאת אומרת, אתה חושב שמישהו ירים את התופעה הזאת ויישם את זה? עבודה אחת שנעשתה לארצות הברית אמרה שלהעביר את כלכלת הברית מפחם או מנפט למימן צריך להיות 100 מיליארד דולר. ארצות הברית הוציאה כמעט 300 מיליארד דולר במלחמה בעיראק, אז רק עניין של סדרי עדיפויות. Yeah. יש היום כבר מדינות קטנות, למשל איסלנד, שהחליטה שבתוך 20 שנה היא עוברת לכלכלת מימן. שוודיה קיבלה החלטה בנושא הזה. אני לא אומר שאנחנו מחר בבוקר צריכים לעשות את זה, בוודאי שלא. אבל צריך להתחיל לחשוב על זה, צריך להתכונן. זה צריך להכין את המשאבים האנושיים, צריך להשקיע במחקר ופיתוח, ולראות איך אנחנו תורמים קודם כל לעצמנו וגם אולי לעולם. עשינו כבר דברים כאלה. פרופסור אורי מרינוב, תודה רבה לך. תודה לך. איבוד דם רב לאחר פציעה עלול להיות קטלני, אך במקרים רבים בלתי אפשרי לעצור את שטף הדם בתנאי שטח שמחוץ לבית החולים. הביוכימאי ויליאם דראון והאמינולוג הכירורגי מרטין מקפי הצליחו לפתח תחבושות המורכבות מחלבוני קרישה של דם אנושי המסוגלות לאטום בתוך שניות גם חתכים בעלי שטח פנים גדול יחסית. In every country, victims of accidents, crime and war bleed to death every day. But researchers are at work developing a revolutionary bandage that uses blood proteins to stop or slow the bleeding and save lives. At the Walter Reed Army Institute of Research near Washington, the officer in charge of blood research is Colonel John Hess. He knows the plight of wounded soldiers bleeding to death on the battlefield. But he believes a solution to an old problem is at hand. A friend of mine and I were standing out in the field talking about this problem, and we came to the point that if you can't get enough supplies to replace the blood that's lost to the people who are bleeding, then the obvious thing to do was to try and come up with some way to seal the blood into the injured patient. The solution lies in the human body's own natural clotting proteins, thrombin and fibrinogen. And the American Red Cross had already developed a bandage using that theory. Well, it's just the two proteins freeze-dried on an absorbable cloth backing, and you basically push it into the bleeding wound. The proteins wet and dissolve and activate and form essentially an instant scab. And now, with financial help from the Army, the Red Cross is working to make this bandage available for use by medical professionals. Results in preliminary testing have been dramatic. The two Red Cross scientists who invented the bandage are biochemist William Drowen and surgical immunologist Martin McPhee. In a laboratory at the American Red Cross, and with the help of props, the two researchers described how it works. This is an example of a human arm in which we actually have simulated an arterial bleed, and Dr. McPhee will actually start the blood run right now. What I will do is to apply the small bandage here and basically try to stop the bleeding. And you can see the blood coming out in an arterial way, which we see spontaneous bleeding. And now I will put the bandage over the bleed, and Dr. McPhee will continue to press blood. You can actually see the bandage now becoming hydrated. It's becoming wet with the blood, and it's stopping bleeding now. And it's really that simple. The artery has been sealed in a matter of 15 seconds with a 3 square centimeter bandage. התוכנית המלאה משודרת ברצועת המדע והרפואה כאן בערוץ האקדמי.
אנחנו אל הצצה אל מחקר, 46% מקרב תושבי מדינת ישראל סובלים מכאב כרוני, לעומת שכיחות של כאב כרוני באוכלוסייה הכללית בעולם, שעל פי דיווחים שונים נעה בין 10% ל-40%. כך עולה ממחקר מדגמי שבוצע על ידי הפקולטה למדעי הבריאות באוניברסיטת בן גוריון ושירותי בריאות כללית. הדיווח על כאב בקרב נשים היה גבוה יותר באופן משמעותי בהשוואה לגברים, כשני שלישים. מקורות מדווחים של כאב היו בעיקר גב, 32%, גפיים, 17%, ראש 13%, בטן 10%, ברכיים 7% וחזה 6%. רגשות כמו קינה ומפח נפש בקרב ילדים שהם אחים הוא אינו דבר יוצא דופן, אבל מה קורה במשפחות בהן ילד אחד מוגדר כמחונן בעוד אחיו הוא ילד רגיל? במכללה לחינוך גורדון ערכו מחקר הבוחן את מערכת היחסים בין ילד מחונן לבין אחיו הרגיל, והגיעו שם למסקנות מעניינות. אנחנו אומרים שלום ליהודית לפידות ברמן, סגנית ראש המכללה לחינוך גורדון. שלום וברכה. אז קודם כל, איך הגעתם למחקר הזה? למה לבדוק את הנושא הזה? משום שהמכללה שלנו מאמינה בטיפוח מצוינות. אנחנו עוסקים בהיבטים רבים ומגוונים של מכוננות ומצוינות, החל מהעשרה של ילדים מכוננים שמגיעים למכללה אחת לשבוע, דרך מחקרים שונים שאנחנו עושים ומציגים בכנסים בינלאומיים, וגם מורים מקבלים אצלנו הכשרה ללמד ילדים מכוננים. כן, אבל לא הסתפקתם במכוננים, אלא גם באחיהם. בוודאי. ומה גיליתם? קודם כל, רק אני רוצה לומר שמשפחה כזו, שאנחנו הגדרנו אותה כמשפחה מעורבת, היא תאונה. יש כאן מטען שלא קיים במשפחות ששני האחים הם רגילים או שני האחים הם מכוננים. כן. בדרך כלל, אגב, אם יש ילד מכונן, גם אחיו סביר שיהיה מכונן, זה ממש לא קשור. לא אוטומטי. יש היבטים גנטיים חזקים מאוד ללא ספק בנושא של המכוננות, אבל בהחלט יש, מצאנו 48 משפחות מעורבות. ילד אחד מכונן ולפחות ילד אחד רגיל, ודאי שיש עוד, אנחנו, זה המדגם שלנו. כל הממצאים שלנו מושווים למשפחות שבהם שני אחים הם רגילים, כקבוצת ביקורת. חשדנו שיש כאן איזשהו מטען לא קל לשני אחים, גילינו את זה בראיונות עומק שעשינו עם 10 אמהות, שלפחות 4 מתוכן התבטאו בצורה מאוד מאוד נחרצת ודיברו על מצוקות גדולות שאליהן נקלע הילד הרגיל כשאחיו הותר כמכונן. אחת אמרה שהבת שלה עוד לא התאוששה מהטראומה, זאת אומרת, התבטאו במילים מאוד קשות, ובדקנו את זה גם במחקר כמותי. ואכן מצאנו ש... בוא נאמר, שני אחים הם לא מאוד שבעי רצון. כן. אז נכון שגם... גם זה וגם זה. כן, נכון שגם משפחה רגילה, אף אחד לא ממש שבע רצון. אתה יודע, להיות מר מקופח זה נחמד. אבל שוב, הכל מושווה לקבוצת הביקורת, והממצאים שלנו הם מובהקים ומשמעותיים ביחס לקבוצת הביקורת. הילד הרגיל. הילד הרגיל קודם כל מדווח על מערכת יחסים, הייתי אומרת, פחות תומכת, יחסי ידידות פחות עמוקים עם אחיו המכונן, בהשוואה לקבוצת הביקורת שבה אנחנו מדברים על שני אחים רגילים. מעבר לכך, הוא טוען מפורשות שהוא היה מאוד רוצה שיהיו לו כישורים אינטלקטואליים כמו לאחיו המכונן, וזה פי שישה יותר מה שילד רגיל מדווח ביחס לאחיו הרגיל. קוראים לזה קנאה? אתה יכול לקרוא לזה קנאה אם אתה רוצה, כן, לא קראנו לילד בשמו, אבל נתנו להם פשוט למלא משפטים, והדבר שהייתי רוצה שיהיה לי כמו לאחי הוא, פה חד משמעית הנושא הזה, פי שישה יותר. ילד מכונן גם, ילד רגיל מוכן ללמוד מאחיו המכונן גם כשהוא מבוגר ממנו, שזה טבעי, אבל גם כשהוא צעיר ממנו. זה מעניין. נכון, וזה מכניס אלמנט של מתיחות. כאשר במשפחות רגילות מצאנו ש... כמובן שהצעיר מוכן ללמוד מאחיו הבכור, אבל... אבל מוכן ללמוד, הוא לא חייב ללמוד. לא חייב, אבל בכור לא ילמד מאחיו הרגיל. זה יוצר איזושהי מתיחות. זה כנראה לא ממש נוח שהפישר הקטן הזה, תסלח לי, הוא ילמד אותי מה צריך ומה לא צריך. ודאי בכלל לא קל כשיש בבית ילד שצ'יק צ'אק פותר את שיעורי הבית, 5 דקות הוא מוכן לבחינה, מוציא ציונים גבוהים, לא פשוט. כן. אבל כמו שאמרתי, מאידך גיסא, גם החיים של הילד המכונן הם לא... זה, מה מצאתם לגביו? מה מצאנו לגביו. מתברר שכתוצאה מוויכוח או מריבה עם אחיו, האם מגוננת על הילד הרגיל. זאת אומרת, זה מין אפליה מתקנת. אתה יודע, וואלה, המסכן הזה, יש לו אח מכונן, מוכשר, אני אפצה אותו. ובפירוש, הילד המכונן מתלונן שתשומת הלב של ההורים, בעיקר האם, מופנית... לילד, לאח שלו, זה לא קל. הוא גם היה מאוד שמח שיהיו לו חברים
כמו לאחיו הרגיל, וזה פי שניים... יש לו פחות חברים? המשפט היה, הייתי רוצה שיהיו לי, שיהיה לי שלוש נקודות כמו לאחי. אוקיי. כאשר זה האח המכונן מדבר, הוא רוצה חברים כמו לאחיו הרגיל, וזה פי שניים יותר ממה שאח רגיל רוצה כששואלים אותו לגבי אחיו הרגיל. כן. זו דוגמה. וגם קישורים פיזיים. כלומר? כלומר, חשבתי, באמת, השארת המחקר הייתה שזה סתם איזה מין, אתה יודע, מקובל לחשוב שילדים מכוננים הם חננות, אין בזה אמת. במקרה, יש לי ילד כזה, הוא ספורטיבי מאוד, אני מכירה הרבה ילדים מכוננים ספורטיביים, ואף על פי כן מסתבר שילד מכונן, כן, היה רוצה קישורים פיזיים כמו לאחיו הרגיל. טוב, אז עד כאן ממצאי המחקר. עכשיו היישום שלו, גם אמא וגם אשת חינוך, מה צריך לעשות כדי לטפל במצב? אני חושבת שקודם כל, אני לא פסיכולוגית, אבל אינטואיטיבית וגם כאימא, נקודת המוצא היא, תשמעו חבר'ה, זה מה יש, עם זה צריך לדעת לחיות. צריך לטפח את הדברים הטובים והחיובים אצל כל אחד מהם ולהבליט אותם. ילדים רגילים, הם יכולים להיות ילדים מאוד מאוד מוכשרים בתחומים אחרים, וצריך לעזור להם לבחור תחום שהם יהיו טובים בו. אגב, הילדים המכוננים בארץ מאותרים על פי קישורים קוגניטיביים בתחום המתמטי, בתחום הלשוני, אף אחד לא בודק אומנות, לא בודק מוזיקה, לא בודק ספורט. הנה הנושא למחקר הבא. נכון. דוקטור יהודית לפידות, תודה רבה לך. תודה לך. אנחנו בשנים האחרונות התוודענו לסרטי הנפשה באורך מלא ובאיכות גבוהה, הודות להתפתחויות הטכנולוגיות בתחום האנימציה הממוחשבת. למשל, שימוש בקולטנים המוצמדים לגופו של שחקן ומאפשרים הדמיה ממוחשבת של תנועה אנושית. הנה. Cette fois-ci, c'est le mouvement du corps entier qu'on enregistre. Les capteurs sont placés sur les articulations. On n'a pas une image de cinéma classique, mais on a vraiment un personnage en 3D qu'on peut voir de n'importe quel point de vue, qui peut être vu, je dirais, d'en dessous le sol, comme du plafond, de n'importe quel angle, étant donné qu'il est tridimensionnel. On va avoir tous les petits balancements, tous les petits mouvements de bras, tous les petits mouvements de tête qui font qu'un personnage est vivant. Et c'est ça, en fait, qui, plus que les mouvements de grande amplitude, vont donner vraiment la réalité au film. De ce pantin squelettique, les infographistes ont fait naître un personnage virtuel aux attitudes bien réelles dans ce décor de synthèse. Un petit peu encore l'écartement des jambes, un petit peu l'écartement des épaules. Pour l'instant, on en est encore à un petit peu bidouiller les courbes, parce que le personnage qui fait les acquisitions de mouvement et mesure 1m75 au lieu de mesurer 1m80, et donc on le grandit un petit peu, ou alors il est un peu costaud et on veut le mettre sur un personnage un petit peu plus petit. Dans le film, c'est Richard Bohringer lui-même qui va animer son personnage. Rien toutefois n'empêcherait que quelqu'un d'autre ne se glisse dans sa peau, à son insu. De quoi s'inquiéter sur les détournements toujours possibles de l'image ainsi manipulée. Moi je considère ça comme un autre mode de reproduction du corps humain, ni plus ni moins que la reproduction que l'on peut faire avec une caméra. Quand on tourne avec une caméra, on va saucissonner dans les images dans tous les sens, on peut doubler quelqu'un, on peut l'insérer dans un film qui n'a rien à voir. Donc je pense que oui, il y a risque de manipulation, mais il y a risque de manipulation dès qu'il y a une image reproduite. Virtuel, c'est un truc qui me fascine complètement. Oui, alors j'allais vous demander, est-ce que ça vous fascine, ça vous inquiète un peu, c'est... Non, je trouve ça génial d'avoir un double qui a un maître. En ce moment, il y a le grand truc, c'est de se dire, puisqu'on a trouvé la relation entre l'émotion et l'ordinateur, c'est-à-dire provoquer l'ordinateur jusqu'à l'émotion, est-ce qu'on va pas faire quelques contes comme ça, magnifiques et exaltants en image de synthèse avec l'émotion de la flore, l'émotion de la faune et l'émotion humaine, quoi, tout court. תוכנית המלאה משודרת ברצועת החברה כאן בערוץ האקדמי. אנחנו עוברים לנושא הבא שלנו, אחד הנכסים התיירותיים של ישראל הוא ההיסטוריה העתיקה שלה. גליה דורון כתבה ספר המביא חוויה מיוחדת במינה לשמוע את סיפורי התנ״ך במקום שבו הם התרחשו וגם לקרוא אותם כמובן. לטייל עם התנ״ך, זה הספר החדש. שלום לך גליה דורון. שלום. ראשית, איך נולד הרעיון לכתוב את הספר הזה? הדרכתי הרבה טיולים שהנושא המרכזי שלהם היה שילוב של מקרא וארכיאולוגיה,
ולאט לאט, כל מיני אנשים אמרו לי, למה את לא כותבת ספר? וחשבתי שזה פשוט לכתוב ספר, אז יום אחד הציעו לי, הוצאת כנרת פנתה אליי והציעה לי לכתוב ספר לטיילים התנ"ך. וזה לא פשוט לכתוב ספר? מסתבר, אני הייתי בטוחה שזה יהיה קלי קלות, כי כל החומר כבר היה, ובעיקר היו נושאים שכבר הכרתי והדרכתי, אבל לכתוב את זה בספר זה אחרת, וזה לקח שנה של הרבה מאוד עבודה בלילות בעיקר. תכף נדבר על הספר, אבל הרקע שלך, מה את באה? הרקע שלי, אני תל אביבית במקור, היום אני גרה בחולון, למדתי מקרא, הייתי מורה במערכת החינוך הרבה מאוד שנים למקרא בין השאר. עסקתי בהנחיית מורים, ובמקביל למדתי ארכיאולוגיה. וככה בשביל הכיף. ואז התחלתי לשלב, התחלתי להרצות בנושאים שקשורים בארכיאולוגיה, בתרבויות המזרח הקדום, ומקרא במכון אבשלום בעיקר, בתל אביב, באסכולות, במקומות כאלה. לא, אני רוצה לחזור לתקופה שהיית מורה. כשאת למדת תנ"ך בבית הספר, גם לקחת את התלמידים לסיור בשטח? ניסיתי, אבל זה תמיד היה הרבה יותר מסובך. אבל ניסיתי ללמד קצת אחרת. אני חושבת שאני לא יודעת אם הייתי מורה כל כך טובה או לא, אבל הילדים לא שנאו תנ"ך שלמדו אצלי. זהו, בוודאי שלא ישנאו תנ"ך כשקוראים את הספר. אתם מטיילים בשטח. מסתבר שהיום רוב הקהל שלי הוא מבוגרים, הרבה מאוד גמלאים, אנשים מבוגרים, ואחת התגובות הכי אופייניות זה, אוי, למה לא למדנו ככה תנ"ך כשהיינו בבית ספר, ואיך זה כל כך יפה. אז למה באמת לא לומדים ככה תנ"ך בבית ספר? אתה לא רוצה שאני אדבר על מערכת החינוך. אני חושב שקודם כל זה מורכב, מפני שתוכנית הלימודים היום במקרא נותנת שעתיים שבועיות במקרה הטוב בכיתה. סיפור הטיולים בבתי ספר הוא מאוד מסורבל ומסובך. ויש איזושהי תחושה שבטיול, מה זאת אומרת, צריך לקייף ולרוץ בג'בלאות. רגע, אבל התוצאה היא שהילדים, אף אחד לא שומע, את יכולה להגיד את זה בשקט, הילדים שונאים תנ"ך כתוצאה מאותה שיטת לימוד? כמורה, את חשת את זה? אני אגיד שזה מאוד נחרץ להגיד את זה בצורה כזאת. אני חושבת שיש היום קושי מאוד מאוד גדול בהוראת תנ"ך. זה קודם כל נתפס בין הילדים כשפה זרה שלישית. אנגלית יותר קל להבין מאשר שפה מקראית. ומאבדים את החוויה. אז לאן את לוקחת אותנו בספר, לטיילים התנ"ך? אני לוקחת למקומות שאפשר לחוש בהם את החוויה המקראית. זאת אומרת, למקומות שבהם התרחשו אירועים משמעותיים, למשל. בעקבות האבות, בעקבות דבורה, שאול, שמשון, במקומות שיש, אפשר לזהות אותם באופן... ממש לעמוד במקום, לפתוח את הספר, לקרוא את הפסוק. לעמוד במקום, על הגלבוע, ולהגיד פה, לקרוא את הפסוקים, ולהגיד פה התרחש הקרב, ולנסות לראות איך השטח או הראייה של השטח יכולה לתרום גם להבנה של הסיפור, והרבה פעמים אפשר להבין את הסיפור יותר לעומק כשמכירים את השטח. יש סיפור תנכי או טיול תנכי במקרה הזה? שאת אוהבת יותר? או שכולם היו בנייך? כולם היו בניי, אבל יש לי מועדפים. אני מאוד אוהבת את המסלול בעקבות שמשון, ואני צריכה לציין שלאחרונה משרד התיירות והקרן הקיימת, החברה הממשלתית לתיירות והקרן הקיימת, חנכו מסלול שנקרא שבילי תנ"ך, שהוא ראשון בפרויקט ארוך, שבשטח יש שילוט עם כל הפסוקים ותחנות שבהם אפשר לספר את הסיפור, וזה ממש יופי. אז ממש בראשי פרקים תנינו את המסלול, מי שרוצה לנסוע בשבת הקרובה בעקבות שמשון. בעקבות שמשון, צריך לנסוע ליער צורעה, שהוא נמצא בין צומת נחשון לצומת שמשון, אמצע הדרך בין תל אביב לירושלים, להיכנס ליער, לנסוע לאורך דרך הפסלים, ושם יש שילוט קטן, חום, שמראה תנ"ך. ופשוט ללכת בעקבות השילוט, וזה מסלול שהוא גם רגלי וגם במכונית, מתאים בכל אחד, יפהפה. גלי דורון, נטייל עם התנ"ך, תודה רבה לך. תודה לך. תודה רבה גם לכם הצופים שהייתם איתנו, עוד מהדורה של יומן אקדמי מגיעה לסיומה, לוח המשדרים המלא שלנו מופיע באתר האינטרנט tv.proj.ac.il. יומן אקדמי, גם מחר, להתראות.